שמא ייפול האדם מהגג. כאילו אל תעשה מעקה, שמא ייפול האדם. היא קוראת לו הנופל. זאת אומרת, זה לא סתם אדם, זה אדם שהוא נופל, שהנפילה כבר קיימת בתוכו. אתם מבינים? כאילו זה אדם שהוא כבר נמצא באיזשהו מסלול של נפילה. עכשיו זה פותח רעיון עמוק. לא כל אדם שעובר ליד מקום סכנה ייפול, כן? לא כל מי שנמצא על גג ייפול מהגג. אבל יש אדם שהנפילה שלו כבר התחילה הרבה קודם. אולי בתוך הנפש שלו, אולי בתוך הבחירות האישיות שהוא עושה בחיים, אולי, לא יודעת, אולי בתוך חוסר תשומת לב שלו לחיים, אולי בתוך חוסר תשומת לב שהוא מקבל מהאנשים. לכן התורה אומרת לבעל הבית, למישהו זה, ועשית מעקה לגגיך. זאת אומרת, אתה לא יודע מי יהיה זה שיפול, כן? מה שאתה יודע שאתה חייב לעשות את שלך, כדי שהנפילה שלו לא תתרחש. עכשיו, זאת חוכמה עצומה. אנחנו באמת לא אחראים על נפילה של מישהו אחר, אבל אנחנו כן אחראים על המעקה, כביכול, שלנו. כמה פעמים אנחנו אומרים, זה בשו, זה בעיה שלו, זה שלו, זה שלה, היא בחרה להיעלב, היא הביאה את זה על עצמה, מה אני כבר יכולה לעשות? באה התורה ואומרת, לא, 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 לא. גם אם זה אדם שהוא בחזקת הנופל, עדיין המצווה חלה עליך לבנות מעקה. כי לפעמים אדם נופל בגלל הבחירות שלו. אבל לפעמים, ואין לדעת מתי קורה מה שהיה חסר לו בדרך, זה רק היה איזשהו מעקה אחד קטן, שמישהו אחר היה יכול לבנות בשבילו. עכשיו, פה כבר לא מדובר רק בגג, זה אבא, אמא, הורה, שכנים, חברים, קהילה, צבא, חבר, לא יודעת. אנחנו לא צריכים לחכות לראות מי ייפול. אנחנו צריכים לבנות את המעקה שלנו. כי אולי האדם שנועד ליפול, לא נועד בהכרח להתרסק, כן? אולי הוא נועד לפגוש בדרך מישהו שיבנה את המעקה בזמן. זה בסך הכל מה שאנחנו צריכים להבין. האחריות שלנו היא לדאוג לנו, לתכונות הנפש שלנו, לתנועות שלנו בנפש, להיות אנשים ראויים, ולדעת אני לא מעליב, אני לא פוגע, אני לא עושה דברים שאני לא אמור לעשות. מה שאחר כך יקרה מזה, אם הוא בכל זאת נופל, זה באמת לא קשור אליי, אבל כל מה שקשור אליי, ועשית מעקה לגגיך. הציווי הוא עליי, שמא ייפול הנופל ממנו, כאילו זה הסיבה שאני אמור לעשות מעקה, שאני אמור לדאוג לעצמי, למידות שלי, לתכונות הנפש שלי, שהם יהיו כמו שצריך.